המדד, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת. הערב בתוכנית שלנו, לקראת ההצבעה בשבוע הבא, ועדת הכספים אישרה את תקציב המדינה וחוק ההסדרים לקריאה שנייה ושלישית, לא לפני שהתנהלה מלחמה של ממש בין משרד האוצר לראשי הרשויות על קרן הארנונה. מיד נהיה ברעיון עם ראש עיריית כפר סבא. עוד בתוכנית, מדד המחירים לא מחכה לא לממשלה ולא לנגיד בנק ישראל, הוא מזנק ב-0.8%. הכלכלנית הראשית באוצר מזהירה מהגרעון הגדל. ממשיכים, בחפוף להגעה להסכמים בבית הנשיא, תחזית דירוג האשראי של סוכנות דירוג האשראי S&P נותרה יציבה, וגם אתגרי הכלכליים של בירתנו הנצחית לכבוד יום ירושלים, אותו נחגוג מחר. ויש הרבה אתגרים כאלה. איתי הערב, יושב ראש הליברלים בליכוד, אמיר וייטמן, ערב טוב אדוני, ועורך הדין ערן חרמוני, הוא מזכ"ל מפלגת העבודה. שלום לך אדוני. שלום, ערב טוב. המדד בערוץ כנסת. הנה, אנחנו מתחילים. אמירתנו, אדוני היושב ראש, היא ברורה לחלוטין. מתנגדים לחלוטין לחוק הזה, ולכם יש הזדמנות, חברי הקואליציה, זה הזמן שלכם להציל את עצמכם, כי בסוף מי שבוחר אתכם זה התושבים שלכם. בנתניה, ברמת גן, פתח תקווה, ואפילו בלוד. חיים ביבס, שניהל איתנו מסע ומתן, שהגיע איתנו להסכמות ביום חמישי בלילה, כאן בחדר של יושב ראש הוועדה. להגנתו הוא טוען שזה ספורט. הוא אומר שאתם עבדו עליו. וטובים. משום מה אני מאמינה לו במקרה הזה. אני מבין שכמה ראשי רשויות חזקים מאוד לחצו אותו, כפו עליו לחזור בו מהסכמות. מי היה מאמין שדווקא הארנונה היא זו שתשכיח כל כך מהר מבצע צבאי מוצלח בעזה? הרשויות הגדולות שבתו השבוע במחאה נוקבת וקולנית נגד הכנסת חוק קרן הארנונה לחוק ההסדרים. משרד האוצר לא התקפל. אישר גם את החוק הזה, כמו את כל התקציב, לקראת קריאה, שנייה ושלישית בשבוע הבא. אנחנו אומרים שלום, ערב טוב לרפי סער, ראש עיריית כפר סבא. שלום אדוני. ערב טוב לכולם ולכל מי שצופה בנו. אדוני ראש העיר, נדמה שהמחאה שלכם, שהייתה באמת גם קולנית וגם פעילה מאוד, כולל השבתת מערכת חינוך, בנקודת הזמן הנוכחי, ידו של משרד האוצר על העליונה. טוב, אני חושב שבמאבק הזה אין פה מנצחים ומפסידים, יש רק מפסידים. משרד האוצר שמנותק לחלוטין מהמציאות, משרד האוצר שמנותק לחלוטין מהמשמעויות של ההחלטות שלו, שפשוט בלתי נתפסות, ורשויות מקומיות שבמקום להתעסק בדברים העיקריים, אנחנו בסוף מנהלים את הערים במדינת ישראל, וערים משמעותיות, ערים גדולות מאוד, ואנחנו הוכחנו את עצמנו, כל ראשי הערים, בתקופות הקשות ביותר, בחמש שנים האחרונות, אנחנו עסוקים בללכת לכנסת ולהתווכח עם אנשים שבעצם צריכים להקשיב לשטח ולהקשיב לראשי הערים, כי אנחנו בסוף היחידים שנמצאים בשטח ומנהלים את כל מה שקורה במדינת ישראל, וזה מעציב אותי מאוד. אבל לאן המחאה שלכם הולכת עכשיו? הרי זה נכנס לחוק ההסדרים, זה אושר, מה תעשו עכשיו? אני חושב שההתנהלות בוועדת הכספים וועדת הכנסת היא התנהלות פשוט מחפירה ולא מכבדת. מגיעים נבחרי ציבור ומשמיעים את קולם ואת קולם של הציבורים. אין שום סיבה בעולם שתושבי ותושבות כפר סבא ישלמו כסף לארנונה העירונית, והכסף הזה ילך למקומות אחרים ולא לתוך רווחת העיר ולחינוך של העיר. והצעדים שאנחנו הולכים לנקוט בשבוע הבא הם הולכים להיות מאוד מאוד דרמטיים ומאוד קשים. אני חושב ש... ספר לנו איזה צעדים, בבקשה. תראה, השבוע עשינו שביתת הזרה אחת של מערכת החינוך, והשביתה הזאת הכאיבה לצערנו להורים ולמשפחות הצעירות, אבל לא נראה לי שזה הכאיב למישהו או למישהו באמת היה אכפת למעלה. ואנחנו בשבוע הבא שוקים שורה של צעדים לא נעימים, ובסוף כולם מפסידים מזה, כי במקום שאנחנו נתעסק בעשייה וביצירה וביום יום של הערים, שגם ככה קורות תחת הנטל, העיר כפר סבא היא עיר לא עשירה, היא גם לא מבוססת, היא בסך הכל עיר שמתנהלת נכון גם מבחינה כלכלית וגם מבחינת התייעלות, ואנחנו באמת פועלים באחריות גדולה מאוד. אנחנו לא עיר בזבזנית ואנחנו לא עיר שיש בה מתירנות, להפך, ואת התושבים שלנו באמת משלמים את הארנונה בצורה מסודרת כולם ומקבלים את סל השירותים הכי טוב שיכול להיות. אדוני ראש העיר, אבל המדינה... יכול להיות שבמאבק הזה אנחנו רואים את חולשת השלטון המקומי בישראל. כן, קיבלתם הרבה מאוד מחמאות על ניהול בתקופת הקורונה, נזכיר, ממשלה מתפקדת, הייתה שם רק לפעמים, ותקציב, גם זה לא היה,
אבל נכון. עכשיו, כשרוצה השלטון הפדרלי, רוצה ירושלים, להכניס יד לכיס שלכם, אין להם שום בעיה לעשות את זה. אז אתם יודעים, אתם יכולים לעשות רעש בתקשורת, ואתם יכולים להשבית לימודים, אבל בסוף, בכמה ימים, העבירו את החוק הזה. אז זה עוד דבר שהוא באמת מכעיס מאוד. בסופו של דבר, המלחמה זה לא על חוק הארנונה. המלחמה פה היא על עצמאותן של השלטון המקומי ושל הרשויות המקומיות. כי בסוף מגיעה הממשלה, ובמקרה הזה ועדת כספים כזו או אחרת, וגוזרת סכום של כסף מכל הרשויות המקומיות. אז עכשיו זה קרן הארנונה, ומחר זה יהיה איזה היטל, ומחרתיים זה תהיה איזה הלוואה, ואז כל השלטון המקומי יקרוס. אנחנו צריכים, אני אומר את זה גם לחבריי ראשי הרשויות שמצויים במגזר יותר מוחלש, ואני אומר את זה באהבה גדולה, אנחנו צריכים שהמגזר ויתר הרשויות החלשות יעמדו על הרגליים בזכות עצמם, שהם יהיו עצמאיות, ושלא יהיו תלויים בכספי מדינה בצורה כזאת או אחרת. ופה המדינה חוטה. השלטון המקומי הוכיח את עצמו בצורה מאוד מאוד משמעותית בתקופת הקורונה. נהנו פה משבר של שנתיים וחצי, 5 מערכות בחירות, 4 מבצעים צבאיים, ובמקום לחזק את השלטון המקומי ולתת עצמאות, הם בעצם באים במכה אחת ולוקחים את העיר כפר סבא, שהיום עיר שהיא מאוזנת כלכלית ועיר איתנה, ואני אומר לך שבעוד 3-4 שנים כפר סבא הולכת להיות עיר גירעונית. אז אני צריך לבוא ולהתעמך על ידי המדינה, כי זה מה שהם השיגו, לקחו עיר עצמאית ופגעו בה. אבל בואו לא אנחנו גם יד, רואים, אנחנו רואים בכל... מאבק של שלטון מקומי, ואנחנו רואים שאף אחד לא סופר אתכם. נכון, הדיונים היו קולניים, ונכון, ההורים התלוננו על השביתה, אבל אתה יודע, אנחנו רואים פה ב4 החודשים האחרונים, מחאה מאוד משמעותית נגד הממשלה, מחאה שהצליחה לעצור חקיקה משפטית מאוד גדולה. אתם, בכוח שלכם, בסופו של דבר, במבחן התוצאה, נכשלתם. אז אני חושב שהכוח שלנו עדיין לא הופעל בצורה הכי משמעותית. אני מצטער שאנחנו גם צריכים להפעיל בכלל כוח, צריך להיות שיח. אנחנו בסוף לא נמצאים בצידי מתרס, אנחנו נמצאים באותו צד. יש ממשלה ויש רשות מקומית, יש תפקידים לממשלה ויש תפקידים לרשות המקומית. מה שהרשות המקומית יודעת לעשות, אנחנו יודעים לעשות הכי טוב. אני עושה את זה הרבה מאוד שנים. ומצד שני, מה שהממשלה צריכה לעשות, צריכה לעשות את זה הכי טוב. אז אם הממשלה כשלה, ולא רק הממשלה הנוכחית, הרבה מאוד ממשלות לפניה, לא ניהלו את הנושא של המוניציפלי בצורה טובה. הם לא יכולים לבוא ולהגיד, אוקיי, עכשיו תושבי כפר סבא, תושבי רעננה, תושבי עיר אחרים הם בריונים. איך הם אמרו לראשי ערים, הם בריונים, הם רשויות עשירות. האשימו אתכם בדברים הרבה יותר חמורים. אמרו שבגלל שזו שנה של בחירות ברשויות המקומיות, ובגלל שבעוד חצי שנה הציבור הולך לקלפי, אתם רוצים להגדיל את המוכרות שלכם, ולכן אתם עושים בלגנים כדי שידעו בכלל מי אתם. בוא, זה ספינים וזה כל מיני אמירות שמתאימות לפוליטיקה מאוד מאוד נמוכה וזולה. ראשי ערים עובדים קשה מאוד כל השנה, סביב השעון, 24 שעות 7. אני חושב שגם התושבים מאוד מעריכים את ראשי הרשויות. הם רואים כמה אנחנו עובדים באמת קשה. זה לא קשור לבחירות. מי שרוצה להיבחר עובד כל הקדנציה ולא נזכר בחצי שנה לפני הבחירות, אני עובד כל הקדנציה. אבל כל האמירות האלה פשוט גורמות גם לנו להוריד את הכפפות. גם אנחנו אנשים פוליטיים, גם אני מכיר את המשחק הפוליטי, גם אני מכיר איך נבחרים לכנסת, אני גם יודע מה זה פריימריז. אנחנו מורידים את הכפפות. מה המשמעות? מה עוד נשאר לכם במחסנית, במאבק הזה? בכל המשמעויות. אני חושב שגם חברי כנסת שנמצאים בסיעות היום, שיחשבו טוב, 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 לפני שהם מצביעים, על ההשלכות, על הבית שהם גרים בו, על המקום מגורים שלהם, על ההשלכות, על העיר שהם חיים בה. כי אם חבר כנסת גר בעיר מסוימת, והעיר הזאת הולכת בסוף להיכנס מחוק שהוא הזוי, הוא מנותק מהמציאות. אני חושב שמי שהעביר את החוק הזה בעצם גם לא באמת סיפר את כל האמת לאותם חברי כנסת. זה יוצר פה עוולות גדולות מאוד, אבל אותם כן. חברי כנסת צריכים לחשוב טוב טוב למה לקחת מקום טוב ולקלקל אותו. עכשיו, אתם בעצם לוקחים עכשיו מרסר, רשויות יודע, טובות ואתם בעצם פוגעות בהם. מרסר, אתה יודע, שמענו אמירה מאוד משמעותית של ראש עיריית רמת גן, קרמל שמה הכהן. הוא אמר, תקשיבו, אני אמצא דרך איך לא להעביר להם את הכסף. כבר מתחילים להסתכל על זה? איך עושים קצת שירקס במספרים כדי לא להעביר את הכסף? אני אומר את זה פה, וקרמל הוא חבר טוב שלי, ואנחנו קבוצת ראשי ערים באמת, שמאוד מחוברים בינינו. הכסף הזה לא יגיע בשום נקודה, בשום אופן, לאותה קרן הזויה. אני לא מתכוון להעביר, וגם קרמל בטוח, ואני אשתמש בשם של כל ראשי ערים, לא מתכוון להעביר שום כסף. אבל המלחמה לא תמה. וגם ראשון וגם שני הולך להיות מאבק מאוד גדול, ואני מצטער על כך. במקום שאנחנו נעסוק בדברים האמיתיים, אנחנו במריבה עם עצמנו. עם ממשלה שצריכה להקשיב לאנשי מקצוע. ראש עיר הוא איש מקצוע.
ראש עיר הוא בן אדם שמבין מה זה מוניציפליות. בחצי הדקה שנותרה לנו, אתה מדבר הרבה על הממשלה, מי שאחראי על השלטון המקומי בממשלה הוא שר הפנים. איך זה שאנחנו לא שומעים את עמדתו המקצועית של שר הפנים משה ארבל משעס? אני מאוד מעריך את משה ארבל, אני חושב שהוא שר מצוין, והוא קשוב מאוד, ואני בטוח שגם הוא יגיד את עמדתו. אני מבין מתי? ש... למה הוא דומם? אתם יודעים את עמדתו של שר הפנים? הוא השר הממונה אני לכם. חושב שאני אני מעריך אותו, ואני חושב כשהוא שומע את זעקת ראשי הרשויות, הוא צריך להיות הנציג שלנו ולהסביר גם לאותם פקידי אוצר, בודדים אגב, שבאו עם איזה חלום או עם איזה פנטזיה או עם איזה רעיון, הם המציאו רעיון מאיפה להביא כסף קל. יש מספיק מקומות שאפשר להביא כסף במדינת ישראל. קודם כל שהממשלה תתייעל, ושאותם אנשים שמנהלים כל מיני חברות ממשלתיות שהתייעלו, ואחרי זה שיבואו אלינו. ראש עיריית כפר סבא, רפי סער, תודה רבה על הדברים, אדוני. ואני מבטיח לתושבים שיהיה לנו בהצלחה. תודה, אדוני. אנחנו חוזרים לאולפן המדד בערוץ כנסת, אומרים שוב שלום ליושב ראש הליברלים בליכוד, שלום לך אמיר וייטמן. שלום. ועורך הדין ערן חרמוני, מזכ"ל מפלגת העבודה, שלום גם לך. שלום. שמעתם את הרעיון מכובדיי, ואומר פה ראש עיר במדינת ישראל, הוא אומר, תקשיבו, אני לא מעביר להם את הכסף. אני אמצא את הדרך איך לעשות את השירקס ולעקוף את קרן הארנונה, אני לא מעביר להם כסף. טוב, אני בטוח שהוא ראש העיר, שר מכפר סבא, הוא אדם שומר חוק, ובסופו של דבר, אם יעבור חוק, אז הוא יצאת לחוק. אני מקווה לפחות, זה לא נראה לי שזאת תהיה הבעיה. השאלה היא שאלה עקרונית יותר, סביב הארנונה. עכשיו, אנחנו יודעים שמבנה הארנונה הוא כמס, הרי הארנונה הוא מס. זה מבנה שהוא מאוד מאוד מעוות, זה לא משהו שהוא חדש, זה משהו שהוא מקדמה דנה. מה הבעיה בעצם בארנונה? זה שהארנונה למגורים נמוכה מדי, והארנונה לעסקים גבוהה מדי. אמיר וייטמן, אתה יושב ראש הליברלים בליכוד, שאתה שומע טיעונים כמו צדק חלוקתי, אתה לא מתחיל להתגרד? אני מאוד מתגרד, אבל זאת לא הנקודה. הנקודה היא לא זאת. הנקודה היא שהמס כמס הוא מס מעוות. זה לא מעניין אותי, הצדק החלוקתי. אני גם לא, מעולם לא השתמשתי במילה הזאת. ודרך אגב, מי שמקדם את זה, זה האוצר, הוא לא מקדם את זה מאתמול, הוא מקדם את זה שנים, משום שיש בזה היגיון כלכלי לקרן הארנונה. זה גם לא עניין של ליברליזם, כן או לא. זה עניין שמס שקיים, שהוא מעובד ויוצר בעיות. חלק, לא חלק, חלק מרכזי במשבר הדיור בישראל, העובדה שהדיור של כולנו הוא יקר, הוא נובע מהבעיה הזאת. למה? כי ראשי רשויות אין להם תמריץ לבנות למגורים. למה? כי א', זה מכניס מעט כסף, ותושב, הסל שירותים שהוא צורך הוא מאוד גבוה. לעומת זאת, עסק, סל שירותים שהוא צורך מאוד נמוך, והוא מכניס הרבה כסף. ולכן, ראשי רשויות בכל הארץ מנסים לדחוף לבניית עסקים ולא למגורים. התוצאה היא בעיה בעצה, של דיור ברור. למגורים, ולכן מחירים גבוהים. עורך הדין חרמוני, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה אירוע שהוא הרבה יותר גדול מעוד איזה ריב פוליטי והתנצחות, כמו שציין ראש עיריית כפר סבא, שבעצם אנחנו רואים פה שלב חדש במערכת היחסים בין השלטון הפדרלי, נכנה אותו ירושלים, ובין יותר מ-250 רשויות במדינת ישראל, עם ראשי רשויות, נבחרים בבחירה ישירה, שאומרים, תנו לנו לעשות את העבודה שלנו, תנו לנו גם להצטיין. מה, אתם מענישים אותנו כי אנחנו מצוינים? יתרה מזו, הם גם הוכיחו את עצמם בקורונה, צריך להגיד את זה, ובאמת לא תמיד עם הכלים מבחינה חוקית, הם לקחו מה שנקרא על עצמם מנהיגות, הם לקחו על עצמם הובלה, ובקורונה אנחנו ראינו איך ראשי הרשויות יש להם תפקיד כל כך גדול ומשמעותי, ויכול להיות שהנושא הזה הוא היה אולי בדומה לכל הסיפור של חוקי ההפיכה המשטרית, איזשהו צעד אחד יותר מדי, שפתאום מהיר את כל ראשי הרשויות, ודברים שהם היו מוכנים לקבל עד היום, הם עכשיו מתעוררים ואומרים, אנחנו לא מוכנים לקבל. עכשיו צריך להבין משהו. אבל אתה צריך להגיד, אתה יודע, המאבק הזה היה מאבק מאוד מהיר, והם מהר מאוד שלפו את נשק השביתה, אבל הם נכשלו. הם לא הצליחו לעצור את זה. תראה, אני חושב שהם ביטו קול של ציבור. אל תשכח, זאת שנת בחירות. ראשי הרשויות מאוד קשובים לציבור בערים שלהם, והם הרגישו שיש פה גם חוק שהציבור בהרבה מאוד ערים דורש מהם
לבוא ולהיאבק. ואני לא חושב שעוד נאמרה המילה האחרונה. יכול להיות שהם הפסידו עכשיו בקרב, מה שנקרא, אבל זה לא במערכה כולה. ולדעתי זה כן העיר את ראשי הרשויות עכשיו להיות הרבה יותר נוקשים מול השלטון המרכזי. טוב, תכף נשמע את יושב ראש ועדת כספים. עוד שאלה קצרה אליך, אמיר וייטמן. אומר חיים ביבס ברעיון לידיעות אחרונות לעמיתנו יובל קרני, הוא אומר, בליכוד, ברגע שאתה מתנגד, הוא מתייחס לאימות שלו עם ראש הממשלה נתניהו, מיד אומרים שאתה שמאלן. זאת תנועת הליכוד? כזו שאין באופוזיציה, אני לא אמרתי שהוא שמאלן, אני אומר דבר מאוד פשוט. אני אומר שיש פה אנשים עם אינטרסים של כסף. אבל אני רוצה לתת, יש לי פה את המספרים מולי. הם הולכים על הראש של חיים ביבס. בסדר, בצדק, יש פה מאבק כוחות, אבל זה לא קשור לשמאל או לא שמאל. אני רק רוצה להגיד, למשל, הכנסת תשלומי ארנונה מתעשייה ומסחר לתושב לשנה בשקלים בראש פינה, זה 5,741 שקל. ליד, בחצור הקלידית, זה 800 שקל. שמישהו יסביר לי, הרי בסוף העובדים, האנשים שגרים בחצור הקלילית הולכים לגור, הולכים לעבוד בראש פינה, והעסקים שלהם שיכולים להיות בראש פינה משלמים ארנונה בראש פינה. מה הצדק בזה? זה לא של צדק חלוקתי במובן הסוציאליסטי. אתה יושב ראש הליברלים בליכוד, אתה מדבר על צדק? אבל סליחה, כשאני משלם מיסים, אני רוצה שהמיסים יחזרו אליי. אוקיי? כשתושב בחצור הגלילית משלם מיסים שהולכים לתושב בראש פינה, זה לא. בסדר. אני אעשה סדר באירוע הזה, ברשותך. אוקיי. בסדר? הרי זה לא שסמוטריץ' או שהליברלים בליכוד הפכו פתאום לסוציאל דמוקרטים. אוקיי? זה לא סמוטריץ' קרא את כתבי ברל כצנלסון בלילה. זה לא קשור לסוציאל דמוקרטיה. התעורר בבוקר ואמר נעשה צדק חלוקתי. זה לא הסיפור. אין פה לא סוציאליזם ולא קפיטליזם. מה שיש פה זה מגזריזם. יש פה פוליטיקה של ממשלת הליכוד כבר הרבה מאוד שנים, שהולכת למגזרים שתומכים בפוליטית, והיא מחליטה ללכת במשרד האוצר, גם בשנים ששר האוצר לא היה מהליכוד. סליחה, עכשיו, דרך אגב הראיה, אבל זה עובדתית לא נכון. דרך אגב הראיה, הראיה, שאין בתוכנית הזאת באמת שום מימד של צדק חברתי, חלוקתי, סוציאל דמוקרטי. למה? אנחנו רואים את זה. אחד, אתה רואה שלדוגמה התנחלויות ביוש לא משלמות, רק מקבלות. לעומת זאת התחלות הבנייה זה לא נכון. הולכות, שנייה, לעומת זאת התחלות הבנייה הולכות וגורמות ליישובים הערבים שנמצאים בתחתית הסולם הסוציו-אקונומי לא לקבל. יתרה מזאת, אתה רואה שלדוגמה, בני ברק, שבהתחלה אמר מנכ״ל משרד האוצר. אמיר, אתה אומר על הדברים של חרמוני שהם לא נכונים. כן, זה לא נכון עובדתית. אני מצטער, ראיתי את הטבלה. זה פשוט לא נכון. אני, אתה יודע, אפשר להתווכח הכל, אבל בסוף יש עובדות. אם אתה מוכן, לא מעוניין להצטמל לעובדות, אז מה אתה רוצה שאני אעלה? טוב, ברשותכם, בואו נשמע רגע דברים שאמר השבוע יושב ראש ועדת הכספים של הכנסת, חבר הכנסת משה גפני. הנה. אני שמח שאחרי זמן רב יש תקציב למדינת ישראל. כולם מודים בעניין הזה שאם אין תקציב, המצב הוא לאין ארוך יותר גרוע, גם אם אתה לא נמצא בקואליציה. זה דבר חשוב מאוד, ועצם העובדה שאנחנו הולכים לתקציב במדינה, יש לזה חשיבות עצומה. נזכיר, אם אין אישור תקציב, אין ממשלה והולכים לבחירות. ערן חרמוני, אתה יודע, אפשר היה לחשוב שיהיו שם קצת יותר בעיות. בסוף, נכון, זה לא כמו בממשלה הקודמת, אז קושניר ואיבט ליברמן היו מסונכרנים כמאותה מפלגה. פה גפני יודע לעשות את העבודה שלו והוא מיומן, ובכל זאת, בינתיים לפחות, הם מעבירים את זה. אין כן. סכנה, לא לממשלה, לא לקואליציה. זה לא נראה שהם לא יעבירו את התקציב. בקטע הזה, ה-64 מנדטים של הממשלה, הם נותנים להם את אותה רשת ביטחון לעשות את הדברים. בניגוד למהלכים אחרים, כפי שאנחנו ראינו, שאני חושב שהם כן מערערים, לפחות את יסודות התמיכה הציבורית בממשלה, כמו לדוגמה בנושא של החקיקה, של ההפיכה המשטרית, ששם אתה רואה, דרך אגב, זה מתחבר לדברים שחיים ביבס אומר. תראה, אני מכיר את חיים ביבס, אני ממודיעין. חיים ביבס הוא איש ליכוד. אבל חיים ביבס, מה אומר היום ברעיון? הוא אומר, הליכוד הופך להיות שבוי בידי הימין הקיצוני, בידי המפלגות הקיצוניות, וככה הוא מאבד חלק מבסיס התמיכה שלו, ואתה ראית שבחקיקה של ההפיכה המשטרית זה בדיוק מה שקרה. יש ציבור ימני מסוים שרוצה את זה, אבל יש ציבור ימני שאומר, וואלה, אנחנו לא רוצים את הדברים האלה, והם חתכו מהליכוד, ובגלל זה הגיעו בסקרים למצב כזה. אמיר, חוק הארנונה קשור גם מול הרפורמות המשפטיות, לא, ומה שביבס אומר שמי שמראה איזה שהם סימני חיים ומתנגד לנתניהו,
מיד מחוסל בליכוד? לא, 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 אני, סליחה, זה ממש לא קשור. אפשר להתווכח על קרן הארנונה, אבל אני חושב שהערבוב של הנושאים הוא לא עושה חסד עם הדיון עצמו. הדיון של קרן הארנונה, ובכלל הדיון סביב הארנונה, כי בסוף הרי אנחנו מדברים על צד שעם כל הכבוד, ואני מבין שראשי רשויות, לפחות חלקם, הרי זה הולך לפגוע בהם, אז הם מתנגדים. לא, אבל תכניס אותנו ברשותך לסביבה הליכודית. אבל בעניין הליכודי... כי זה קרב פנים ליכודי. לא, זה לא קרב פנים ליכודי. מה שיש זה קרב על מהלך של הממשלה, והממשלה מפעילה את המנופים שלה נגד אנשים שמתנגדים למהלכים שלה, באותה מידה שביבס עושה אותו דבר מהכיוון שלו. אתה לא מזהה פה בלת בליכוד. לא, ממש. לא, זה... זה דרך אגב לא הפעם הראשונה. כל פעם שיש מאבק בין השלטון המרכזי לבין השלטון המקומי, אז ביבס הוא בצד. לא, אבל התבטאויות כאלה, חיים ביבס, כולל הדחה מהוועדה המוניציפלית חצי שנה לפני בחירות. היו דברים מעולם, תבדוק את ההיסטוריה. הבעיה של הליכוד בסוף, השאלה האם הזנב מקשקש יש בכלב או הכלב בזנב. והליכוד, זאת הטענה, שהוא הולך גם בנושא של החקיקה של ההפיכה המשטרית, וגם בנושאים אחרים שהוא משרת מגזרים מסוימים, הוא למעשה שבוי היום של מפלגות קיצוניות, ולכן הוא מאבד ציבור מתון. טוב, אנחנו רוצים להמשיך הלאה, עוברים לעניין הבא. במקביל לעלייה במדד המחירים לצרכן ב-0.8%, הכלכלנית הראשית במשרד האוצר שירה גרינברג מפרסמת תחזית מקרו עדכנית. הכנסות המדינה יגיעו לכ-463 מיליארד שקלים, משקפים אובדן של קצת יותר מ-5 מיליארד שקלים לעומת תחזית קודמת. לפי התחזית החדשה של גרינברג, הגרעון יגדל, האינפלציה בשנה הבאה תתפס למעלה. לפי התחזית, אמיר וייטמן, שים עליך את הכובע של איש כלכלה, איש הון סיכון ומישהו שמקבל מכיר היטב את הכלכלה הישראלית. התחזית של שירה גרינברג בעיניים שלך מחוברת גם לגרפים שאתה רואה? טוב, קודם כל אני לא כלכלן מקרו שבודק את הנתונים. לא, אבל אתה חי את הזירה העסקית הישראלית יום ביומו. אני חושב שכן. אני אישית גם חושש שזה יהיה יותר גרוע, לפחות ברמה תקציבית ממה שהיא אומרת. אני לא יודע, אבל אני חושש ככה. אני רוצה אבל להגיד, אני בממשלה הקודמת סירבתי לתקוף את הממשלה על האינפלציה. משום שאינפלציה זה תופעה מוניטרית, הממשלה לא הייתה אשמה, וגם היום היא לא אשמה. מה שקרה גם היה פיחות מסוים של השקל, של 4%. אנחנו יודעים שמשהו כמו 20% מהפיחות משתקף באינפלציה. תעשה את המספרים לבד. למעשה, האינפלציה שאתה ראית זה תוצאה של הפיחות הנוסף של אפס... כן, רק נגיד שהאינפלציה בישראל היא לא כוללת את אינפלציית הנכסים, את מחירי הנדלן, ושם הנתונים הם הרבה פעמים מאוד אגומים. נכון, אבל בכל מקרה, אני לא חושב אני באמת חושב שהממשלה לא אשמה בנושא הזה. כן, אני חושב שצריך לעשות מהלכים כדי לנסות לבלום את הנושא הזה. החיות העיקרית היא על בנק ישראל, שלצערי חייב להמשיך להעלות את הריבית כדי לבלום את האינפלציה. אין ברירה אחרת. זה ברמה המוניטרית. ברמה הפיסקלית, מה שאנחנו אמורים לראות במצב כזה, זה ריסון. כלומר, לקצץ בהוצאות, אנחנו לא רואים. זה נכון, אנחנו לגמרי לא רואים את זה, אבל זה מה שאנחנו אמורים לראות. ריסון בהוצאות, מה שמאפשר לרסן את המיסים, ולבלום חלקית את ה... אבל השבוע האחרון ראינו... זאת הייתה הפקרות. אין דרך אחרת להגדיר את זה. תראה, אני לא יודע, אפשר להתווכח על הנתונים. אני לא מרוצה. זאת אומרת, על... יותר מ-12 מיליארד שקלים. כן, אני חד משמעית... כספים קואליציונים בתקופה כזו. כן, אני... גם מה המסר שאתה משדר החוצה? אני מסכים. אני חושב שזה באמת לא לעניין. אני לא רוצה להגן על זה, לא מוכן להגן על זה. בעיניי זה לא ראוי, זה לא נכון, ו... פה אני חייב להתחבר גם עם מה שאמר מזכ"ל מפלגת העבודה. כן, אנחנו שבויים במידה רבה של המפלגות החרדיות, ואנחנו משלמים את המחיר, אבל מה צריך גם להגיד, שיש גם סיבה לכך שאנחנו ככה, זאת אומרת, זה נוח להפיל הכל לליכוד, אנחנו בשלטון, זה גם האחריות גם שלנו. גם זה לא רק החרדיות, צריך להגיד, לא, לא, לא נפיל את זה לחרדיות. לא, לא, זה... יש לך את הציונות הדתית, לא. אתה רואה שסמוטריץ' כשר אוצר, הרבה מאוד פעמים, ההחלטות שהוא מקבל, ואתה ראית את זה גם בכספים הקואליציוניים ובמקרים אחרים, הן החלטות שנובעות מהמקום הזה כמי שמשרת את המגזר הזה. בואו נשים את זה. בואו נשאל שאלה בצורה ישירה. יש משהו שנתניהו נתן במסע ומתן הקואליציוני למפלגות החרדיות שבני גנץ לא היה נותן אם הוא היה יכול בעזרתם להקים ממשלה? אני מאמין שהתפיסה שלנו הייתה תפיסה שלוקחת את ההשקעות האלה למקום של מנועי צמיחה.
למקום שכן מעודד לימודי ליבה, למקום שכן מעודד תעסוקה. תראה, אני דווקא לא חושב שהבעיה בתקציב המדינה, שהתקציב הזה הוא תקציב רחב מדי. אני חושב שהבעיה שלא משקיעים את התקציב בפעולות שהם של שירותים חברתיים ושל מנועי צמיחה. אתה יודע מה? אפילו התקציב הזה הוא תקציב שמייצר, שמדגים קיטון ולא גידול. מדוע? הוא לכאורה עולה ב6%, אבל אם אתה מחשיב גם את קצב האינפלציה וגם את גידול האוכלוסין, זה למעשה תקציב שמבטא קיטון של 0.5%, וזה דבר שהוא לא חיובי. אני בעד לתת יותר... מה העמדה שלך כמזכ"ל מפלגת העבודה על מיליארד שקלים תלושי מזון של אריה דרעי? אני בעד תלושי מזון לעניים ולמוחלשים. אני חושב שכמובן צריך לעשות את זה בצורה, יש שם ויכוח. אני ראיתי את הפנייה שנעשתה על ידי פורום הרופאים של מערכת הבריאות הציבורית, או משהו כזה, שהם דיברו על כך שלמעשה בקריטריון, שהוא על קריטריון של הנחות הארנונה, זה לא מגיע בהכרח למשפחות שבאמת צריכות את זה, שסובלות מבעיות תזונתיות. אגב, אפילו זה שזה מופנה לצריכה ולא לתשתיות, אפילו זה יכול להרים אינפלציה. אבל אני בעיקרון בעד סיוע למשפחות מוחלשות. אני חייב להגיד שאם הוא תוקף את התקציב משמאל, אולי אני סתם חמור מדי עם הממשלה. יכול להיות שזה לא כזה נורא, כן? לא, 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 תן לי להמשיך לעזור לך. תראה, כשמינו את בצלאל סמוטריץ', היו מי שאמרו, תקשיבו, זה נתניהו של 2003. בפעם הראשונה, אחרי 20 שנה, מדינת ישראל מקבלת שר אוצר עם תפיסה ימנית, ליברלית אמיתית, כזה שמאמין בממשלה קטנה. בינתיים, ואני לא חוזר אחורה רק להסכם השכר במגזר הציבורי שהוא חתם עם ההסתדרות תוך שלושה שבועות. אבל שהוא דרך אגב הסכם סביר לגמרי. איזה בצלאל סמוטריץ' שאנחנו רואים? אנחנו לא רואים בצלאל סמוטריץ' של אין לי, אנחנו רואים בצלאל סמוטריץ' שמשחרר בכיף. תקשיב רגע לציטוט אפילו שהוא אומר מוקדם יותר היום. כן, רעיון ל-103 FM, רדיו ללא הפסקה. שואלים אותו על הכספים הקואליציוניים, הוא אומר, כן, יש שם הגדלה של תקציב ישיבות, הוא אומר, יכול להיות שזה לא נכון כלכלית, אז מה? המדינה עושה לא רק מה שטוב לכלכלה. אמיר וייטמן, לא. מי זה האיש הזה? רק שנייה, חכה. יש, לאט לאט, יש, למשל, אתה יכול להגיד אותו דבר על תקציבי, לא יודע מה, האומנות, לא יודע מה, תרבות. זאת אומרת, יש... וזה לגיטימי, במידה מסוימת, כל עוד לא מגזימים, יש, נגיד, כלכלים קוראים לזה, כן, מטרות ראויות, שאתה יכול להקדיש לזה משאבים ציבוריים, שנקרא לזה אם אתה משקיע כסף בהבימה, אני נגד, כן, באופן כללי. תשמע, אני מכיר אותך הרבה שנים, אתה משתמש פה בכל הכלים הדיפלומטיים שלך כדי להסביר אותו. שנייה. אני אומר, אני נגד זה, בסדר? אבל אני אומר, אם זה בצורה, נגיד, נקרא לזה סבירה, אז אפשר לבלוע את זה. אני חושב שאנחנו לאט לאט, או מהר מהר, עוברים מהמצב שבו זה מעצבן אבל נסבל, למצב שזה כבר הופך להיות בלתי נסבל. ואני גם חושב שבסופו של דבר, אם הסיפור הזה... מה קרה לו לבצלאל סמוטריץ'? אתה גם מכיר את האיש. ב-2003, צריך להגיד גם דבר אחד. נתניהו, אני מאוד תמכתי בדברים שהוא עשה, אבל הוא לא עשה את זה בחלל ריק. צריך לזכור את זה. הוא עשה את זה בקואליציה מאוד מסוימת, כאשר מי שהיה בקואליציה אז ביחד עם הליכוד, היה שינוי של אבא של יאיר לפיד. היה גם ראש ממשלה, אריק שרון, שנתן לו גב. כן, נתן גב, ולא היו חרדים בקואליציה. והיה גם הציונות הדתית דאז. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד זה שהייתה קואליציה נוחה. אין קואליציה כזאת היום. בוא נודה על האמת. יכולה להיות קואליציה... איראן חרמוני, עם מפלגת העבודה, עם יש עתיד, מפלגת העבודה מתנגדת. עם כחול לבן, יגידו, תקשיבו, אנחנו מבינים שקרה פה דבר, ונתניהו שוב זכה בבחירות, זה כבר קרה בנובמבר, ואנחנו רואים את המשמעויות של החרדים בתוך הממשלה, ואנחנו מסתכלים על הכלכלה הישראלית שיקרה לליבנו ומשפיעה על כולנו, תמיד אפשר להיכנס. כן, זה הניסוי מה שנקרא נכשל, היה ניסוי כזה, הוא לא כל כך הצליח, אני מזכיר לך, אני יכול להגיד לך שבסוף גם נתניהו הבטיח, צריך להגיד את זה, המגמה שלו מלכתחילה, ואני אפילו לא מדבר על הנושא של האמון בנתניהו לאור מה שקרה באותו ניסוי של העבר של הממשלה הפריטטית. נתניהו בעצמו בא ואומר, אני רוצה להקים קודם כל ממשלת ימין מלא מלא, על זה הוא הלך לציבור, על זה הוא בא ומדבר. כנראה שהוא רוצה ממשלה שתאפשר לו גם לעשות כל מיני פעולות, שבממשלות יותר מוזנות לא יכולות לקרות. על הדרך, אתם יכולים להוציא בהכנסה רחבה, כמובן יש עתיד, כחול לבן, אתם יכולים להוציא גם את סמוטריץ' מביטחון, ממשרד הביטחון הלאומי, גם את בן גביר מהביטחון הלאומי, סמוטריץ' ממשרד האוצר, את החרדים, אפשר פה לעשות
כמו שאמיר וייטמן אמר, מודל אחר, ובתנאי שתפסיקו להחרים את נתניהו. תראה, אנחנו בעבר עשינו ניסיון כזה. אני דרך אגב תמכתי בזמנו בכניסה לממשלה של גנץ ושל מפלגת העבודה ביחד עם גנץ בתקופה של אמיר פרץ. ספגנו על זה, תאמין לי, הפכו אותנו בציבור של השמאל במקומות מסוימים. אני לא רוצה להגיד מה אמרו עלינו. ברור לי דרך אגב במבחן הבדיעבד שההחלטה שלנו במישור הערכי והאידיאולוגי הייתה הכי נכונה שיש, כי כל זה נועד למנוע את כל מה שאנחנו רואים היום. כן. ואת היכולות של ממשלת ימין לבצע פה הפיכה משטרית. אבל זה נכשל גם ובעיקר מהסיבה שנתניהו עונה אותנו מהרגע הראשון. ואם מדובר על הרפורמה המשפטית, זה מעביר אותנו לעניין הבא. מה באו ועשו באופוזיציה? מה אלקין עשה? פוצץ את האירוע, למה? כי לדעתי הם לא מעוניינים להגיע להסכמות, הם מעוניינים בפיצוץ. עכשיו האמירה שלי מאוד פשוטה, אני מאוד מאוד מקווה שאתבדה. אני יודע, ולדעתי גם אתה יודע, שהמרחקים בין הצדדים הם לא גדולים, ואם האופוזיציה רוצה להגיע להסכמות, זה יכול לקרות גם מחר בבוקר. אם הם חושבים שהם יבילו לפיצוץ והתוצאה תהיה שלא יקרה כלום, אני אמרתי את המובן מאליו, אם לא יהיה הסכמה, יהיה קידום חד צדדי, זה מאוד ברור. כן, אלו הדברים שאמר יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, שמחה רוטמן. השיחות בבית הנשיא על הרפורמה המשפטית מתקרבות לרגעי הכרעה בתחילת השבוע. חברת דירוג האשראי, S&P, הותירה את הדירוג הישראלי על רמה זהה, אבל חתכה את החזית הצמיחה של ישראל, נוכח המחלוקת הפנימית בישראל והעולמית. אמיר וייטמן, תראה, מה קרה שם בעצם בין הורדת החזית האשראי של מודי'ס, שהכניסה פה כל כך הרבה בוקה ומבולקה, לבין איזושהי הנחת רווחה שראינו את סטנדרט אנד פורס. מה שקרה זה שהציבור בינתיים נרגע. אנחנו היינו בסוג של... הציבור נרגע או שנתניהו לחץ חזק על הברקס? לא, לא, לא. הוא לחץ על הברקס בגלל שהציבור היה בתרללת מטורפת. היינו על סף פיצוץ חברתי שמעולם לא היה כדוגמתו. אני חושב שהוא לחץ על הברקס, אני מאוד שמחתי על זה שהוא לחץ על הברקס, אני מאוד שמח שהוא עשה את זה, אני חושב שזה היה הדבר הנכון לעשות בנסיבות. ואני חושב שהעובדה ש-S&P באמת גם ביטא את זה בדוח, זה הוכחה שזה נכון, כלכלית, בשביל הציבור יש חלק, ובסוף בשביל הפרנסה של כולנו, בסדר? אבל אני מסכים עם שמחה רוטמן, אנחנו שמנו ברקס, אנחנו לא ויתרנו, אני חושב שאסור להתבלבל, ויש גם, עם כל הכבוד, 64 מנדטים ולגיטימציה, דמוקרטית, היו בחירות, ומותר לנו להעביר חוקים. עכשיו, אני חושב שלאור הבלגן שנוצר בישראל, אסור לעשות את זה חד צדדית. אנחנו חייבים להגיע להסכמות. הוא אמר, רוטמן, השבוע, אמר, תקשיבו, אם לא יתקדמו שהדברים בבית הנשיא, חלק מזה נעביר חד צדדי. בצדק, בגלל שמה שהתחושה היא ש... אמרת כרגע שאתה מתנגד לחד צדדי. לא, לא. אני מתנגד, אבל לא מתנגד קטגורית תמיד. אני אומר, מה שצריך זה רצון טוב משני הצדדים. אם יש רצון טוב, אפשר תוך ימים ספורים, ודאי שבועות ספורים, להגיע להסכמות. זה לא כל כך קשה, כי בניגוד למה שמצטייר, הפערים באמת ובתמים לא גדולים כל כך. אפשר, ואני חושב, ואני קורא, אני קראתי בצורה פומבית, ועכשיו אני חוזר וקורא למחנה שלי לבוא ולעשות את כל מאמץ אפשרי על מנת להגיע לפשרה, ועל מנת להגיע להסכמה. אבל אני רוצה גם, וזה חשוב לי להגיד, גם שאתה, במחנה שלך, ואתם, לצורך העניין, בשמאל ובמרכז, באופוזיציה, תקראו לזה איך שתרצו, שגם אתם תעשו פשרות ותבואו לקראתנו. ואני חושב שאם יש רצון טוב מהצד שלנו, וגם רצון טוב מצד של האופוזיציה, אנחנו יכולים. וזה חשוב למדינת ישראל. ולא משנה כל כך אם התוצאה תהיה קצת יותר ככה, קצת תהיה ככה. אתם חתכתם מהדיונים. נכון, אני לא חשבתי שצריך לחתוך. אני מרגע ראשון שהרצוג הציג את המתווה, הייתי בעד כניסה להידברות הבסיס המתווה, כמובן שלא צריך בכל מחיר. אם אנחנו רואים שאי אפשר להגיע לפשרות ששומרות על הדמוקרטיות, אז צריך לחתוך, אבל קודם כל צריך לדבר ולעשות את כל המאמצים ולהיות סביב השולחן. אני לא יודע מה קורה בתוך השיחות, אני באמת לא יודע. אני כן נותן את הקרדיט גם ללפיד, גם לגנץ, שמיוצגים שם, שהם שומרים על האינטרסים של המחנה הליברלי והמחנה הדמוקרטי. אבל איך זה שמפלגת עכשיו... העבודה, נכון, רק 4 מנדטים, אבל אתה יודע, אתם מפלגה משמעותית, ויש היסטוריה, וכל הדברים, איך זה שאתם לא ליד השולחן? זו טעות, אבל... מה זה איגו? זו טעות שדרך אגב, מביאה לידי ביטוי איזשהו פער יותר גדול בתפיסה. אני הרבה זמן כבר, וזה לא סוד,
ביטאתי את העובדה שאני חושש מזה, שמפלגת העבודה נגררת למקום שהוא לא המקום שלנו, הוא מקום של נישה, שאנחנו צריכים לעבור ולהיות... חלק מחברי הכנסת שלכם לא מבינים למה אתם לא שם. שמענו השבוע את גלעד קריב אומר דברים דומים. יכול להיות. אני את הדברים שלי ביטאתי לאורך זמן, הרי אני כבר הרבה זמן אמרתי, מפלגת העבודה צריכה לחזור להיות מפלגה מובילה בסוגיות הליבה, היא צריכה לחזור ולקיים איחודים גדולים בגוש המרכז. מי מחליט לעזוב את הדיון? יש יושבת ראש מפלגה, למרות שאני חייב להגיד שמה שהוצג, זה הוצג כהחלטה של כל העשייה. אני באופן אישי, אני לא הייתי בדיון הזה, אני חייב להגיד. אני כן ביטאתי את עמדתי לאחר שהרצוג יציג את המתווה שלו. אני שוחחתי גם עם חברי עשייה, גם עם יושבת ראש המפלגה. ביטאתי את עמדתי בעד כניסה למתווה, בהתחלה באמת נכנסו. לאחר מכן ביציאה לא הייתי שותף, אני חושב שזו טעות. אבל אני רוצה להגיד משהו מעבר לזה, תקשיב. רוטמן ולוין, בכל הסיפור הזה שחוקי ההפיכה המשטרית, הם גרמו לאובדן ערך בקואליציה הכי גדול שיש בזמן הכי קצר שיש. אם הם יחזרו לאותו מסלול של חקיקה חד צדדית, הם גם יאבדו מחדש ערכים ציבוריים, אבל הם גם יגרמו לכך שחברות כמו S&P ילכו ויגידו, יש פה למדינת ישראל בעיה קשה מאוד בכלכלה, וזה ייצור כדור שלג שלא יהיה אפשר להתמודד איתו. ולכן כאשר רוטמן עוד מעז היום לבוא ולהגיד ולאיים שהוא יחזור למסלול כזה, הוא פשוט נוהג בחוסר אחריות והוא לא למד כלום. טוב, לנו יש הרבה נושאים ואנחנו רוצים עוד לעבור על כולם, לכן אנחנו עוברים לעניין הבא. כולנו כאן כסטודנטים שלא מסוגלים לסגור את החודש, שלא מסוגלים לחיות פה בכבוד, והמדינה לא רואה אותנו. הם לוקחים, הם לא נותנים, הם מתייחסים אלינו בציניות. ואם למישהו מהשלטון היה אכפת, הוא היה פה. זה נראה, אני אסיים, האם זה נראה לכם הגיוני ששר החינוך, שאחרי גם על ההשכלה הגבוהה, לא היה פה ושלח סרטון של 45 שניות לכנס הבוקר? זה נשמע לכם הגיוני? אני אגיד לכם שאתם נפלתם על הדור הלא נכון, ואסיים. תודה. קודם כל, יפה שהוא סיים בתודה. חזק קדימה, כן. כמדי שנה, הכנסת ציינה השבוע את יום הסטודנט במוקד. חופש דעות סביב המחלוקת על הרפורמה המשפטית. גם הקשיים במימון התואר לצעירים בתחילת דרכם קיבלו מקום, ושאלת הרלוונטיות של האקדמיה ב-2023, מידת המעורבות הממשלתית בהשכלה הגבוהה, הכל נבחן. ערן חרמוני, אני מנצל את זה, אתה מזכ"ל מפלגה. פעם הסטודנטים היו כמעט הבסיס של כל המפלגות. ממש. מתוך התאים הגיעו כמה מהסטודנטים הכי בכירים במדינת ישראל. נכון. זה עדיין ככה? זאת אומרת, משהו מעלת הבוער של הבחור הזה משתקף גם בפוליטיקה? לא, פעם התאחדות הסטודנטים הייתה מעוז מפלגתי, גם הליכוד, גם מפלגת העבודה, גם מפלגות אחרות שיחקו בתפקיד מאוד משמעותי. היום צריך להגיד שזה הרבה מאוד א-פוליטי. אני חושב שזו טעות, כי אני חושב שחינוך למעורבות מפלגתית, למעורבות פוליטית, לדמוקרטיה. לא, אצלכם עוד היו את איציק שמולי שהגיע מהסטודנטים. לא, ועוד לפני, בוא אני אזכיר לך, איתן קאבל, אופיר פינס, אתה יודע, מפלגת העבודות, הרבה מאוד אנשים. נכון, אבל אני חושב שבסוף, כן, העניין הזה של לייצר תאים אידיאולוגיים, ויש להם מפלגת העבודה, תאים סטודנטיאליים אידיאולוגיים, לבוא ולייצר את זה כמשהו שהוא משמעותי בחיים האקדמיים, שיש לך תאים פוליטיים אידיאולוגיים, הוא דבר שהוא חשוב גם לחינוך לדמוקרטיה, וגם להכשרה דור העתיד בפוליטיקה הישראלית. אמיר וייטמן, בוא נדבר שנייה כסף. אתה יודע, מצד אחד אומרים פה על הקושי לממן תואר, ומדברים על השכלה גבוהה, ועל זה שזה מגיע לכולם. אנחנו רואים, מתוך הנתונים, שבמדינת ישראל נגישות להשכלה גבוהה, אלה נתונים מדהימים. אנחנו מספר אחד בעולם. עכשיו, אתה אומר, רגע, על מה מתלוננים? וכשאתה משווה שכר לימוד אוניברסיטאי לעומת חול, לעומת ארצות הברית, זה בדיחה. וגם במכללות הפרטיות לעומת קולג'ים פרטיים בארצות הברית, אתה אומר, טוב, אי אפשר להשוות. כן, במחילה מכבודו של אותו בחור, ואני מצטער, אני גם לא מסכים איתך לחלוטין. אני חייב להגיד שאתה צודק, אלו כמובן הבלים מוחלטים, אין להם שום יסוד במציאות. מדינת ישראל משקיעה הון תועפות באקדמיה, הסטודנטים יכולים ללמוד
ברמה גבוהה, בכמעט כלום כסף. עכשיו, אני גם הייתי סטודנט, אני יודע שלסטודנטים מסוימים שבאים מרקע אולי חברתי, כלכלי, לא חזק, כן, זו תקופה שמאתגרת, כי גם צריך לשלם נגיד 1,000 שקל לחודש בממוצע נגיד, כן, כדי ללמוד, שזה לא הרבה כל כך, אבל בשביל בחור צעיר זה יכול להיות הרבה, אם ההורים לא יכולים לעזור, וכן, צריך מגורים וכולי. עדיין, יחסית, לא רק ארצות הברית, להרבה מדינות בעולם, המצב שלנו טוב, וזה גם משתקף בנתונים, אנחנו מדינה מספר אחד בעולם בהשכלה האקדמית, ואם אנחנו מנטרלים את החרדים שמראש הרבה לא הולכים לשם, אז בכלל אנחנו במקום פנטסטי. אמיר, אני מנטל את האיש הון סיכון ביזמים שמגיעים אליך ומבקשים שתשים את הכסף שלך ושל השותפים, זה בכלל מעניין אותך אם הם היו בטכניון או שהם היו באוניברסיטה אחרת, או שמי שבא גם מ-8200 או ממקום אחר עם רצון טוב ויאללה. אנחנו השקענו בחברה אחת למשל בשם רימילק, שחברה מדהימה שבאמת היזם הוא יוצא אחד היחידות את העילית בצבא, אבל הוא באמת לא היה באוניברסיטה. אבל אני חושב שזה חריג. רובם ככולם הם כן יוצאים ממקומות טובים באקדמיה. אני חושב שהאקדמיה הטובה זה חשוב. אני חושב שהבעיה באקדמיה היא בכלל לא במישור נקרא לזה הכספי במובן הזה. הבעיה היא שהאקדמיה הישראלית הפכה להיות מעוז של השמאל המאוד מאוד מאוד רדיקלי. אנחנו נשארים בתוך הדיונים הכלכליים. אבל זו הבעיה בישראל, ואם אתה שואל אותי, אני יותר, לא רק שלא, כן. אני מוסיף כסף לאקדמיה, הייתי מפריט, סוגר את המל"ג, מפריט אותו, מבטל או מקצץ בצורה דרמטית את התקציבים לכל האקדמיה, כמו לישיבות, גם שם צריך לסגור את הכל, ולתת לשוק לעשות את שלו. זה מה שראוי וזה מה שצריך להיות. ודאי שלא עוד כסף. אז הנה, זאת כותרת, יושב ראש הליברלים בליכוד, לסגור את המל"ג ולהפסיק את התקצוב לישיבות. רק נתון אחד שאני ראיתי, שפרסמו בתחילת שנת הלימודים האקדמית, מספר הסטודנטים החרדים בעשור האחרון שילש את עצמו, שזה עדיין פחות מהחלק היחסי. זה מכלום לכלום. הם היום 5% הסטודנטים, לעומת 13% באוכלוסייה, זה פחות, אבל יש מגמה. נמפיד ליום הסטודנט החרדים. יש מגמה חשובה. אני מאוד מקווה, אני מאוד מקווה שהמגמה הזאת תימשך, כי היום אנחנו רואים שהולכים ונותנים יותר כסף לבתי ספר שלא מלמדים את מקצועות הליבה, וזה עלול לעצור את המגמה. אנחנו לעניין האחרון שלנו היום. היום בירושלים אין מספיק מקומות עבודה, יש בריחה של צעירים מירושלים למרכז, יש אזורי תעשייה נהדרים, צריכים להוזיל את הארנונה, לתת הלוואות בערבות מדינה לציוד מתקדם ולטכנולוגיה מתקדמת, צריכים להכריז על אזורי תעשייה, אזורי פיתוח לכל דבר, בדומה לאזורי בפיתוח, לא יקרה כלום, אחרת אנחנו נשאר רק עם מבוגרים כאן. בשנים האחרונות מצעד הדגלים תופס את מרכז תשומת הלב ביום החוגג את שחרור ירושלים, השבוע הכנסת, ציינה גם היא בין היתר בדיון ועדת כלכלה ועסקה במצב העסקים הקטנים בעיר ויש הרבה אתגרים כלכליים. אמיר וייטמן, תושב ירושלים, בירתנו הנצחית, יותר מ-20 שנה, אתה יודע, כשאנחנו מסתכלים על המודל הכלכלי של ירושלים, אנחנו אומרים, טוב, אין פה מודל כלכלי, זאת פשוט עיר שאין לה בסיס כלכלי. תראה, יש פה בעיה בעיר ירושלים, ואנחנו כולנו מכירים אותה. אין פה טעם לטטט את הדברים מתחת לשטיח. נכון, אנחנו יודעים, יש כמות מאוד מאוד גדולה של חרדים, וברוך השם, יש להם הרבה ילדים, גדלים, וזה משתקף בנתונים הסוציו-אקונומיים של העיר. אין הרבה מה לעשות ברמה העירונית נגד זה. ואותו דבר גם יש אוכלוסייה מאוד גדולה, ערבית, שלמרות שהפריון של האישה הערבייה בכלל ובירושלים בפרט, בצלילה, עדיין זה הרבה. זה מאתגר מאוד מבחינת העיר ירושלים. אני חושב שראש העיר ליאון בסך הכל עושה עבודה טובה מאוד, עד כמה שאני יכול להתרשם. אבל יש פה אתגרים אובייקטיביים שהם לא בשליטתו. העיר הגדולה בישראל, כמעט 1,000,000 תושבים. אחת הערים הכי עניות במדינת ישראל. אתה יודע, בירת ישראל, ואנחנו יודעים שמקבלת גם הרבה תקצובים מהצד. אתה יודע, אפרופו דיוני קרן ארנון. כן, אבל רואי, מה זה... מה זה באמת עירניה? הרי אני לא עני, אני גר בירושלים, ואנשים שמתפרנסים... אתה שבע רצון מהשירות שאתה מקבל מעיריית ירושלים? סך הכל, כן. לא נורא. אני לא יכול לבוא בתלונות על השירות. זאת לא הבעיה. הבעיה היא בעיה שהיא לאומית, שמשתקפת בירושלים, והיא הבעיה של הציבור הערבי והציבור החרדי. ברגע שהבעיות הללו נפתרות, אם אפשר לפתור אותם ברמה הלאומית, אז זה ישתקף גם בירושלים. יש כמובן בעיה נוספת שבתור עיר בירה, שבאופן טבעי יש את הממשל בירושלים, אז היא מושכת אליה אנשים שעובדים בממשל. מה לעשות? שהממשל הוא לא מקום עם פריון גבוה. הוא לא מקום
שיודע לייצר... השכר במגזר הציבורי. כן, אבל הפריון הוא לא גבוה. טוב. עירן חרמוני, אתה מכיר את ירושלים, אתה שכן ממודיעין, אתה מתגורר במודיעין, עיר שקיבלה אליה הרבה מאוד אנשים שנמאס להם לשלם הרבה ארנונה בירושלים ולקבל מעט, אז הם אמרו, טוב, נגור במודיעין. זה נכון, יש הרבה ירושלמים לשעבר במודיעין, בעיקר מהאוכלוסייה החילונית, לא רק, גם הדתית-לאומית. למרות שאני חייב להגיד לך שהרבה מאוד שנים אומרים שירושלים עם האתגרים שלה וכל החילונים יברחו והצעירים לא יישארו, ואני חושב שכן רואים בירושלים גם הרבה מאוד דברים אופטימיים של חיי חברה, חיי תרבות, כן. חיי לילה. יש הרבה מקום לשיפור. לגבי הנושא שהעובדה שזאת עיר מעורבת זו עובדה, אני כן חושב שהייתה טעות אחת, שהייתה טעות היסטורית, הממשלות של מפלגת העבודה עשו הרבה מאוד דברים טובים. דרך אגב, הם גם היו בזמן שירושלים אוחדה ליחדיו, אבל ההחלטה לאחר מכן לספח הרבה מאוד כפרים ערבים מסביב שלא היו באמת חלק מירושלים, ולהכיל אותם בתוך השטח המוניציפלי של ירושלים, יצרו מצב שהיום יש לך שכונות ירושלמיות שהן בכלל מעבר לגדר ההפרדה. וזה דבר שהוא לא נכון, כן. לא ברמה המדינית, לא הביטחונית, רוצים, לא הדמוגרפית ולא הכלכלית. רוצים לסיים עם שיר? סיסו את ירושלים גיל ובא? יאללה, קדימה. בכבוד. 3-2-1, אמיר תוביל. לא, אני לא יודע לשיר טוב. לא רוצה? אנחנו נכיר... רק אם אנחנו שרים כולם ביחד. עשו את ירושלים גיל ובא. עירן, אתה לא שר. אנחנו יודעים למנחה להוביל. בבקשה, תשיר. טוב, זה לא התקדם יפה, אחרי שמזכ"ל מפלגת העבודה סירב לשיר לכבודה של בירתנו הנצחית. ככה זה השמאלנים חמוצים, הורסים הכל. עורך הדין עירן חרמוני, מזכ"ל מפלגת העבודה, תודה רבה לך. אמיר וייטמן, יושב ראש הליברלים בליכוד, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו מסכמים את המדד לשבוע הזה, מזכירים לכם כל התוכניות, כל הרעיונות, הכל ממתין עבורכם בפיד שלנו ביוטיוב, אתם מחפשים רועי כץ המדד בגוגל, עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, גם בשבוע הבא. יום ירושלים שמח, חדש.